דמיינו לרגע שאתם בני 3, נכנסים לגן בפעם הראשונה. כולם מסתכלים, שואלים שאלות, ואתם מבינים שיש בכם משהו שהוא לא כמו כולם, שאחרים רואים עוד לפני שהם רואים אתכם. בפרק הזה נתייחס לחוויית השונות. עם אישה מיוחדת, החוויה הזאת שאנחנו לא כמו כולם. אישה הסובלת מתסמונת נדירה המאופיינת בכתם לידה על חצי מהפנים, אפילפסיה ומחלות נוספות. אבל המסע הוא לא באמת על מראה, הוא על שאלה שרובנו שואלים בשקט. איך אנחנו לומדים לקבל את עצמנו עם השונות האנושית הקיימת בתוכנו, עם זה שאנחנו כביכול לא כמו כולם? רובנו מרגישים שונים מסיבה זו או אחרת, ואם גם אתם אי פעם הרגשתם לא כמו כולם, הפרק הזה הוא עבורכם. פתיח וניפגש. במסע החיים שלנו אנחנו לא רק המצליחים והגיבורים, אנחנו גם השברים, הפגומים והמחוספסים. לחבק ולברך הוא המרחב שבו אנחנו מניחים את השריון ואת מסכת המושלמות ונושמים. אני דורית כהן לב, עובדת סוציאלית קלינית, פסיכותרפיסטית ומחברת הספר לחבק ולברך. ואני מזמינה את כולנו לשיח כן על קבלה רדיקלית, הן של האור והן של הצללים הקיימים בתוכנו. זה לא רק פודקאסט, זו הזמנה לרגע של חסד לעצמנו, כי קבלת הפגיעות והאנושיות שבנו על כל רבדיה היא מקור העוצמה והשפע שלנו. אז לילך, בוקר טוב, ברוכה הבאה. אני שמחה שאת פה. בוקר טוב. אז קודם כל, לילך, את מנחת NLP, מרצה, מחברת הספר 1 ל-50,000. מה זה 1 ל-50,000? 1 ל-50,000 זה הסטטיסטיקה של התסמונת הנדירה שאני מתמודדת איתה מאז גיל לידה. הסטטיסטיקה בעולם. ובחרתי לקרוא לספר ולהרצאה שלי ככה כדי להרגיש את הנדירות. על זה היום אנחנו מדברות, על הנדירות, על חוויית הנדירות, חוויית השונות, שלא צריך דווקא להיות עם איזושהי תסמונת, אלא זאת חוויה מוכרת, אני מכירה אותה גם באופן אישי. אז קודם כל, תודה לך שאת כאן, והפרק הזה לא מיועד רק למי שמרגיש שיש לו איזושהי שונות חיצונית, אלא לכל מי שמרגיש שהוא מתבייש במשהו שהוא לא כמו כולם. הגעת לעולם, והתגובה הראשונית ללידה שלך הייתה בהלה, כמו שאמרת לי בריאיון. נכון. מה קרה? לפני שאני נולדתי לא ידעו שיש לי כתם לידה. אז רגע, אולי, כי אין פה כן. מצלמות, אז בואי תגידי על יש לי כתם לידה על חצי מהפנים, ואם תגגלו בגוגל תוכלו לראות שיש לי תמונות שלי עם כתם לידה. וברגע שאני נולדתי, ההורים שלי פתאום נחשפו לזה שיש כתם לידה, וגם כל הרופאים והמיילדות וכל הצוות הרפואי. אבל עוד לפני הלידה והאולטרסאונד ובכל הבדיקות הרפואיות, לא התוודעו לזה. ולפני 39 שנים זה היה מבהיל מאוד. אז בעצם את אומרת, המפגש הראשון שלך, של החוויה הלא מודעת, ואפילו הפרה-מילולית, הייתה שמסתכלים ויש בהלה. והילד הרבה פעמים רואה את עצמו כמו שרואים אותו. ובעצם כבר את מתארת איך זה נצרב בתוך התאים. אז קחי אותנו לרגע הראשון שבו הבנת שאת שונה, שיש בך שונות חיצונית. לא מה שסיפרו לך, מה שאת זוכרת, ככה, אם יש לך תמונה שהבנת שאת לא, שפתאום הייתה לך מראה לדבר הזה.
מבחינה חיצונית, חברתית? גיל 5, אני מגיעה לגן אחרי שעשיתי את הניתוח בעיניים שלי, שהיה לי ניתוח בגלל המחלה שיש לי בעיניים, גליוקומה. זו מחלה שגורמת ללחץ תוך-עיני, ואם לא מטפלים בזה גורם לעיוורון. עשיתי ניתוח שיאזן לי את הלחץ בעין. חזרתי לגן אחרי כמה חודשים של התאוששות, והילדים מסתכלים עליי. והיה לי רתיעה על העין הימנית, וכתם לידה. ואז הם מתחילים להסתכל ולשאול אותי, מה יש לך בעין? מה יש לך על הפנים? ואני לרגע כאילו, אני מבחינתי בחור, ילדה רגילה. אז למה הם מסתכלים עליי? למה הם שואלים אותי מלא שאלות? וכל הילדים מסתכלים ושואלים, וכל יום ילד אחר, ויש ילדים ששאלו אותי כל יום, אותם ילדים. ואני הבנתי שאני צריכה להגיד להם רק את האמת, ולא לבלף אותם, ולא להגיד להם שטויות, כדי שהם יקבלו אותי כמו שאני. קודם כל אני ככה מתפעלת מזה שכבר הייתה איזושהי אסטרטגיה להתמודדות, אבל אם הילדה שהייתה בגן הייתה יושבת כאן כרגע, אני רואה שאת מתרגשת כרגע. כן. אז מה ככה נוגע בך כרגע לפני שנמשיך בשאלות? אני מספרת את זה הרבה פעמים, גם בהרצאה שלי, אבל אני לא יודעת למה זה רגש אותי עכשיו. אוקיי. אז זה בסדר שנמשיך? כן. אז אם הילדה הזאת, את כנראה התחברת מאוד עכשיו עלתה בך הילדה הזאת. כן. מדברת הילדה. אז מה הילדה? שאם היא הייתה יושבת כאן, מה היא הייתה אומרת כרגע? מה עובר עליה? מעבר להתמודדות, שכל רגע מישהו בא ושואל אותה, מהמקום של הילדה, אם את יכולה... מהמקום של הילדה אני הייתי אומרת, מרגישה שבעצם נכנסים לה כאילו לקרביים, משהו כזה. מין חוויה של חודרנות. כן. כאילו, עוד פעם אנחנו חוזרים לנושא של המבט. שאת ממשיכה לראות מבט שהוא, ואני רואה אותך ככה גם אפילו כרגע, שהוא לא עושה לך נוח. שהוא לא... לא, עכשיו זה בסדר, אני לגמרי לא, בסדר. אני מדברת על המבט שאת מרגישה כילדה. כן. מה יותר כאב? הכאב של הגוף או הכאב של המבט? אני חושבת שהכאב של המבט, כי זה לא רק זה, הרבה פעמים הייתי הולכת ברחוב, והם מסתכלים עליי, וגם כילדה וגם כבוגרת, ושואלים אותי, תגידי, מה זה, יש לך פנס בעין? מה זה, איזו קביעה, איך נשרפת? כל מיני שאלות כאלה, שכילדה את מנסה להתמודד עם זה, ואומרת להם, ככה נולדתי. יש לי כתם לידה, ככה נולדתי, מנסה לנער אותם ממך. כאילו, אנשים באמצע הרחוב, אני לא מכירה אותם, למה הם פונים אליי בכלל? אז ההוויה הייתה שאת צריכה לנער. אני חושבת על זה, שזה ממש סוג של, את הולכת בעולם עם עמדה שאת צריכה להתגונן. גם להתגונן, וגם כאילו אנשים ברחוב עוצרים אותי על סתם. למה אני צריכה לתת תשובות לאנשים שבאמצע הרחוב, באמצע סופר, בבית מרקחת שהייתי הולכת לקחת תרופות, כי יש לי כל מיני מחלות שאני מתמודדת איתן. וזה לא פשוט. היו לי שיניים מאוד עקומות, בגלל התסמונת שיש לי, שמעקמת לי את כל הפנים. ועכשיו, לפני 7 שנים, אישרתי את זה. אבל כל החיים, אני התמודדתי עם מקום של איך לנסות לטפל בזה, כי זה לא היה כל כך פשוט. והיו אנשים שפשוט הרשו לעצמם לשאול אותי שאלה. סליחה, חשבת לעשות אישור שיניים? או כל מיני שאלות כאלה. והם לא חשבו לעצמם שאולי אני עושה משהו, אולי זה לא כל כך פשוט ליישר את השיניים. והישראלים מאוד
חודרניים, כאילו אם לא נראה להם מראה שונה של בן אדם, אם אנחנו כבר מדברים על שונות, אז הם יעירו, הם ייכנסו לפרטיות, ואני חושבת שזה משהו שצריך לעבור שינוי פה במדינה. זאת אומרת, לא מספיק שהיו ניתוחים, לא מספיק שהיה התמודדות עם השונות, נדירות, אלא גם חוויה של חודרנות. ואיך זה השפיע על החיים חברתיים, לימודיים, אם זה הלך ונגע בעוד תחומים? אני בלימודים הייתי מאוד טובה, אני פשוט הייתי יושבת בבית או גם בלימודים, שעות לומדת, זה לפעמים בא על החשבון של החיים החברתיים שלי. כאילו העדפתי ללמוד מאשר להיות יותר מדי עם החברות, אבל הייתי בחוגים, הייתי בחוג ג'אז וכל מיני דברים, כאילו בכל מיני חוגי ריקוד, אני מגיל קטן רוקדת, גם היום אני רוקדת ומאוד אוהבת לרקוד, וזה משהו שכל החיים עשיתי ממש מגיל 7. שבעצם את אומרת, החיים שלי לא התנהלו רק סביב, כאילו אני עם עצמי לא התנהלתי רק סביב התסמונת, שלא אמרנו את השם שלה. סטורג' וובר. אוקיי. אל תנסו לזכור. שאת אומרת, אני לא רק עמדתי והתנהלתי סביב גם המחלות, ההתמודדויות הפיזיות וגם החיצוניות, אלא ניהלתי חיים שלא קשורים רק לדבר הזה. נכון. והחוץ הוא הרבה פעמים זה שמחזיר. נכון. בעצם התסמונת הזאת שאני אגיד במאמר מוסגר, זה תסמונת שמתבטאת בכתם לידה על חצי פנים, או ימין או בשמאל של הפנים, וגורם למחלת אפילפסיה שמתפרצת באיזשהו גיל, בגיל מוקדם, ובמחלת הגלוקומה בעיניים. אצל כל אחד זה ברמה אחרת, זה יכול להיות פרקוסים, זה יכול להיות ניתוקים של אפילפסיה, גלוקומה זה יכול לגרום לעיוורון פתאומי, אם לא מטפלים בזה, אז זה באמת, זה עולם ומלואו אצל כל אחד. ואצלך האפילפסיה באיזה גיל? אפילפסיה בגיל 2 גילו את זה, וזה ברמה של ניתוקים, אבל עדיין אני לוקחת תרופות בוקר וערב מגיל 2, והגלוקומה עשיתי ניתוח, גילו את זה בגיל 3, ועשיתי ניתוח בגיל 5, ומאז אני עם טיפול של טיפות. אז היו ניסיונות לשנות. דיברנו בשיחה המקדימה, ניתוחים, לייזר, ישור שיניים. השאלה היא, מה באמת רצית לתקן? את הפנים או את התחושה? הלייזר זה היה בעיקר כדי קצת להבהיר, אי אפשר היה להסיר את זה, ידענו את זה מראש, שאי אפשר היה להסיר את הכתם. אבל ושאני התחלתי את הטיפולים של הלייזר, זה בדיוק היה כשהלייזר רק הגיע לארץ. ניסינו כל לייזר שרק הגיע לארץ, אבל זה לא עזר. ובסופו של דבר הבנתי הכאב הוא גדול מהתוצאה. אז הפסקתי את זה, ואמרתי לאמא שלי, כי הייתי ילדה, הייתי בת 9-10, שזה ממש כואב לי וזה לא עוזר, ולכן אני לא רוצה להמשיך עם זה. לקחת החלטה. כן. כי זה היה לי באמת כואב מאוד. הייתי שמה משחה כזאת שבקושי הייתה עוזרת. זאת אומרת שגם נוסף להכל, היית צריכה, עברת כאב פיזי, כדי לנסות למנוע אולי את המבט נכון. הבלתי פוסק. אני חושבת שילדה בגיל ההתבגרות, לא גיל ההתבגרות, גיל 9. 9-10. כאן את לוקחת החלטה שאולי מסמנת אחר כך גם את ההחלטות הבאות שלך. נכון. זה מעניין, כי זה לא, אני חושבת על זה עכשיו, שזה לא טריוויאלי, כי אנחנו עושים המון, בשביל להרגיש כמו כולם. נכון. את רואה את זה היום בתעשייה של אסתטיקה, בזה שאנחנו מוותרים על הקול שלנו האמיתי כדי להיות כמו כולם.
וזה לא טריוויאלי להגיד, אני מוכנה לשלם את המחיר, אבל אני לא רוצה כאב מיותר ובלתי נסבל. ואז בגיל 12 הייתה לך בת מצווה. נכון. מה היה שם? איך הולכים? ילדות בגיל ההתבגרות, שכל הזמן, זה ההתחלה של, יש מודעות לחיצוניות כל כך גדולה. אז קודם כל, מה עובר עלייך כמתבגרת בתקופת הבת מצוות? אז אני החלטתי שאני עושה בת מצווה, עשיתי באולם וזה, והבת מצווה שלי הייתה לפני יותר מ-30 שנה, כן, 30 שנה. אמרתי שאני לא מתאפרת, ובדיוק הגיעה מאפרת לבית שלנו כדי לאפר את אמא שלי, אז היא זרקה לי, את רוצה להתאפר? אמרתי לה, לא. אני הולכת ככה, as is, לא מתאפרת, ואני שלמה עם איך שאני נראית, והיא הייתה מופתעת. ואני שמחתי כל כך ללכת איך שאני נראית. זה כל כך מילא אותי, ואנשים החמיאו לי, גם במשפחה, גם חברות, ואני זוכרת שהצטלמתי באותו יום, כזה בת מצווה, באותו בוקר, וזה היה גם בלי איפור, בלי כל מיני דברים. וזה היה כל כך משמח, גם זו הייתה תקופה אחרת, לא תקופה של היום, שכולם מתאפרות כבר בגיל 10. המשפט הזה, אני as is, אני כמו שאני. אני חושבת שזה משפט מפתח לכולנו, לחיים שיש בהם חופש. חיים שאני מקבלת את עצמי עם הכתמים, החיצוניים, הפנימיים. זה לא טריוויאלי, זה עבודה של שנים, גם בלי שיהיה כתם לידה דומיננטי. נכון. ואז הלכת לבת מצווה בלי איפור, ובגיל 18 אמרת שהתחלת להתאפר ולהסתיר, השתמשת גם במילה להסתיר. החלטתי שאני הולכת לעולם, כאילו סיימתי תיכון, ואני הולכת ככה, מה שנקרא, יצאת מהחממה מהבית ספר לעולם הגדול, עשיתי שירות לאומי, ואחר כך עבודה. לא רציתי להיראות חריגה יותר מדי. אז אמרתי, אני אתחיל להתאפר. ובאמת, אני הרגשתי שאני מסתירה את עצמי. אבל לא הרגשתי שאני יכולה ללכת ככה, כמו שאני הולכת עכשיו, שאני הורדתי את האיפור. מה זה אומר ללכת בעולם, מסתירה את עצמך? כאילו הייתי הולכת עם איפור, ויש אנשים שהייתי אומרת להם, יש לי כתם לידה. הרגשתי שאני צריכה להגיד להם. כאילו אמרת שאת לקחת סיכון, כן. כדי להיות עם האמת שלך. כן. היו שנים שחיית בתחושה שאת צריכה להיות כאילו לפצות, להיות יותר חזקה, יותר מוצלחת, כדי לקבל אולי לפצות. לפצות על מה? בגלל שכאילו אנשים... בגלל שאני שונה? כן, כן. אם זה גרם, הביא את זה גם למקום הזה. תראי, ההורים שלי תמיד גידלו אותי בתחושה שאני רגילה, ובחינוך רגיל, ובהכל רגיל, ולמדתי במקומות, כאילו במכללה, כאילו מכללה רגילה, בחינוך רגיל, הכל, וסללו לי הכל רגיל. לא הרגשתי שאני במשהו שונה. אז ככה שהכל היה אצלי מבחינתי רגיל. זה שאני שונה מבחינת המראה שלי, או זה שיש לי איזה משהו נדיר, אז לא הרגשתי את זה. זאת אומרת, את אומרת שהשאלה זה בכלל לא היה הכתם. לא היה אישו. אלא, ואני חושבת שזה משהו שנוגע לכולנו, השאלה זה לא אם יש לנו איזשהו כתם בחיים, אלא האם אנחנו חיים סביבו, או חיים איתו. נכון. אני עוצרת כאן רגע, אני ככה רוצה לפנות למאזינים. אני חושבת שכשדיברת על המבט, אני חושבת מחזיקה עוד ככה את הכאב הזה שאנחנו חושבים שמסתכלים עלינו בעין עקומה,
וזה לא בהכרח מאיזה כתם לידה, אלא זה מקום כזה שמחכה שיאהבו אותו, הוא מפחד שלא יאהבו אותו, ומרגיש שאולי הוא לא ראוי לאהבה, כי אין לי את הצבע הנכון, אני לא במוצא, אבא שלי נרקומן, המשקל שלי לא מדויק, יש לי מצב כלכלי גרוע, אני לבד, מרגיש בודד. אהבה עצמית בקיסום. אם אנחנו ככה עוברות לאיזושהי טרנספורמציה, מה קרה בגיל 28? בגיל 28, כמו שכבר הבנתם, אני לוקחת כדורים לאפילפסיה. מגיל קטן, מגיל שנתיים וחצי. אז לקחתי תרופות בסירופ ואחר כך עברתי לכדורים. אז בגיל 28 אני הפסקתי לקחת פתאום את הכדורים. ופתאום הייתי באיזשהו היי כזה. כי אי אפשר להפסיק פתאום לקחת כדורים בבת אחת. אבל הפסקת כי כבר התעייפת מזה, רצית לראות... פתאום הגוף שלי, כאילו... לקחתי את הכדור וכאילו יצא לי מהפה במצב כזה שכאילו לא הצלחתי לקחת אותם. ואז לקחת את השתבש הטיפול התרופתי, שהשפיע על המצב הנפשי. ואז אני באותה תקופה גרתי אצל סבתא שלי, ואמא שלי, שזו אמא שלה, באה לבקר אותי ואותה, וראתה שמשהו לא בשגרה אצלי, ושאלה אותי בהתעניינה, וניסתה להבין מה קורה. ואז סיפרתי לה מה קרה, והיא אמרה לי בואי נלך לרופא משפחה, נראה מה אפשר לעשות. אז בלית ברירה הלכתי איתה. למה גרם השיבוש? בסופו של דבר, זה גרם לי להתקף פסיכוטי. התקף פסיכוטי זה מצב שבעצם בן אדם לא מודע למה שהוא עושה, הוא יכול להזיק לעצמו, אם הוא לא מודע למה שהוא עושה. ואני כשהלכתי לרופא משפחה, סירבתי לקחת כדור, הוא ביקש ממני לקחת כדור הרגעה קטן כדי שיאזן אותי, וסירבתי ללכת לאבחון פסיכיאטרי, והזמינו לבית של סבתא שלי פסיכיאטר שיעשה לי בדיקה פסיכיאטרית, ואחרי שהפסיכיאטר בדק אותי, הוא שלח את התוצאות בדיקה לפסיכיאטר המחוזי, ומשם שלחו ניידת של הפסיכיאטר המחוזי לבית של סבתא שלי, עם מכתב, הפניה לאשפוז בגאה. יום אחד אני פותחת את הדלת, דופקים בדלת, אני מקבלת מכתב הפניה לאשפוז, וזה מה שנקרא, משם מתגלגל כל הסיפור. את אפילו עכשיו שאת מדברת, אני רואה איך העיניים שלך ככה נפתחות, שזה פחד, שזה הלם, שזה... להתמודדות הפיזית נוספה גם התמודדות נפשית. נכון. אמרת משפט שהרגשת שהחושך יורד עלייך. נכון. איך מרגיש רגע כזה של חושך, שבו את לא סומכת? ברגע שנכנסתי שם לגאה, ובעצם, בהתחלה נכנסתי למיון, שאלו אותי כמה שאלות, אבל ברגע שהוא חתם לי אשפוז בכפייה, אז אני הבנתי שאני נכנסת למקום חשוך, למקום שאני לא יכולה לצאת ממנו. איך בן אדם שהיה נורמטיבי כמוני נכנס למקום כזה? כאילו לא הבנתי מה לי ולהם. וזה מקום שאני יכולה להגיד שבסופו של דבר, אחרי כמה ימים, אני הצלחתי להתאושש ולהיכנס למקום יותר מואר. כי איך בן אדם רואה את החושך? ממקום של כאילו הרבה מאוד אור בחיים, פתאום נופלים למקום של איך אני כבן אדם כל כך הגיוני נכנסתי למקום כזה. זה החושך. ומשם, משפט שחזק שאת אמרת בריאיון המקדים,
נולדתי מחדש. אז השאלה שלי, מה בעצם מת שם ומה נולד? או אולי לא מת, המילה אולי המדויקת, מה סיים את תפקידו שם ונולד מחדש? אז מה שסיים את תפקידו שם זה הסבל. כל החיים שלי, אני חשבתי שאני חיה במקום של סבל בגלל התסמונת הנדירה שיש לי. וכאילו אני סובלת מתסמונת וכל מיני דברים כאלה, כל הזמן אמרתי. וברגע שהבנתי שאני לא סובלת מהתסמונת הנדירה הזאת, אני מתמודדת איתה. אני הבנתי את זה במהלך כל השעות שלי בגאה ובאשפוז הפסיכיאטרי. ועברתי להגיד אני מתמודדת. אני מתמודדת עם אתגרים, ומכל אתגר אני ממנפת אותו להזדמנות לצמיחה. זה, את יודעת, הסבל הוא, לפעמים הוא הרבה יותר, זה החץ השני שמדברים עליו הרבה, של בודה, שהיה לך את הכאב של התסמונת, אבל הסבל הוא היה נוצר מהמחשבות שלך על התסמונת. נכון. וזה גם הפך לאיזושהי זהות, שאת, למרות שהיו לך חיים נורמטיביים, אבל היה לזה, לפחות איך שאת מתארת כרגע. נכון. בעצם מחקתי את המילה סבל, היא לא קיימת, עשיתי עליה X. אז במה החלפת אותה? במילה התמודדות. שמה ההבדל מבחינתך? מבחינתי, כשיש התמודדות, אז התמודדות עם אתגר, אז יש גם אופציה למנף את זה להזדמנות, לצמיחה. אבל כשאת אומרת סבל, אז סבל זה משהו שאם את סובלת, אז כל החיים סובלת, ואת לא יכולה לעשות עם זה כלום. זה ממש מתחבר לי עם המחשבה שיש הבדל בין לשאול למה זה קרה לי, שזאת שאלה שמחפשת הסברים, לבין השאלה מה אני עושה עם זה, שזו שאלה שמחפשת חיים. נכון. וזה קצת מקביל למה שאת אומרת על אתגר. אז בואי נגיע לברך על החוכמה והעוצמה שיש בדרך. אולי נתחיל ממה השונות לימדה אותך, שאולי את לא יודעת איך זה להיות כאילו חיים, אני לא יודעת, אני רוצה להגיד רגילים, אבל אני שם את זה בשבע מרכאות. מה למדת? מה למדת מהאתגרים שלך? קודם כל למדתי, יש משהו שאני כל החיים מיישמת, ואני גם מלמדת אחרים בהרצאות שלי. אם אני נמצאת באתגר או במשבר, אז תמיד להמשיך להיות בתנועה, וכל פעם שאת נמצאת בתנועה, אז המשבר או האתגר נפתרים תוך כדי תנועה. וכאילו להיכנס בתוך המשבר. כן, להמשיך לעשות משהו אחר, והמשבר השני שהיית בו, או האתגר, פשוט זזים יחד איתך. זה משהו שאני תמיד מיישמת מגיל קטן, וגם מלמדת אחרים, כי זה דבר מאוד חשוב, לא במקום, לא לבכות שאין מה לעשות, לא לקפוא, פשוט לזוז להיות בתנועה. את יודעת, זה מתחבר לי שיש בלבול גדול כשאומרים קבלה עצמית. קבלה עצמית לא אומרת ככה אני ואין לי מה לעשות, אלא היא אומרת, אני לא מחכה שהדברים ישתנו לי כדי לקבל את עצמי, כדי לנוע עם זרימת החיים. את מאוד מדברת על לא להיות בקיפאון סביב הדבר. כן, סביב משברים ואתגרים שאנחנו חווים ביום-יום, ולא חסרים לנו משברים ואתגרים בחיים, ולכל אחד יש איזשהו אתגר. זה build in בתוך המסע האנושי שלנו. נכון. בגלל זה בעיניי אין שונות. יש צורות התקיימות שונות. כמו שאמרתי קודם, כולנו עם כתמים כאלה, אחרים, גלויים, סמויים, שאנחנו מודעים אליהם, כאלה שאנחנו לא מודעים אליהם. אמרת לי שיש לך היום יותר כוח ועומק. למה את מתכוונת? בעבר
היה לי כוח, אבל גם יש לי כאילו חוסן מגיל מאוד קטן. אבל היום אני יותר בעלת עוצמה, ואני גם משפיעה על אחרים, ויש לי גם יכולת השפעה, וגם אני מרגישה שאני מעמיקה בדברים ברמה של כאילו לוקחת את כל מה שלמדתי ונותנת לאחרים כוח, משפיעה בדרך הספר שכתבתי, דרך ההרצאות שאני מעבירה. זה משהו שאני לא חלמתי שאני אעשה. אני הייתי בן אדם שיושב ולומד או קורא, והייתי הולכת להרצאות של אחרים, ועכשיו שאני הייתי ממש במצב של שתיקה. כאילו, עצם זה שאני מרצה זה חלום שהתגשם. זאת אומרת, החלפת את המבט שמתמקד בכתם, למבט שרואה את כל התמונה. נכון. ואני חושבת שזה התהליך. איפה אנחנו קודם כל שמים את המבט? האם הכתם מנהל אותנו, או שהוא נמצא ואנחנו נעים איתו בעולם? והרבה פעמים אנחנו מצמצמים את עצמנו, את כל העוצמה והכוח שלנו, בגלל איזשהו כתם שיש לנו. ואנחנו לא מביאים את המתנות שלנו לעולם. ואת הצלחת כאילו לחצוב את זה. האם יש משהו שאת אוהבת בעצמך היום שנולד מתוך הקושי? שנולד מתוך הקושי, אני מאוד אוהבת את היכולת שלי לדבר את הסיפור חיים שלי, את הסיפור שנותן לאחרים כוח, שזה באמת נולד מתוך הקושי. שאני יכולה להגיד לך שגם ברגעים שאני נמצאת במקומות שקשה לי, פשוט יושבת ומספרת את הסיפור חיים שלי לעצמי, כדי לרומם לעצמי את המצב רוח. זה ממש אסטרטגיה שבאמת להשוות את עצמנו רק לעצמנו. לעצמנו. ובאמת בהקשר של זה שלמות, זה לא היעדר פצע. נכון. זה היכולת להגיד, יש לי אור, יש לי קושי, ושניהם זה אני. ואם יש לי חזון שכל לחבק ולברך שהספר וכל העשייה של הפודקאסט, זה באמת שאנחנו נוכל לבוא כל אחד מאיתנו עם הכתמים שלו, קודם כל בדיאלוג שלנו עם עצמנו, לא מתוך שפיטה. ככה לפני שנסיים, ובשביל מי שמקשיב עכשיו, הוא מרגיש שונה. עוד פעם, זה לא משנה אם זה בגלל שאבא שלו היה בכלא, או מתגרש, או שהוא הפסיד בעסק. מה את רוצה שהוא ייקח מהשיחה הזו? גם אם אתם מרגישים שונים, או גם אם יש לכם איזושהי סיבה להיות שונים, או תמיד תיקחו את הצד הטוב בשונות הזאת, כי להיות שונה או נדיר זה דווקא מעלה של אתם יכולים לתעל את השונות שלכם כדי לעשות מזה דבר טוב, כמו שאני הפכתי את השונות שלי לעסק. אני מרצה על הסיפור חיים שלי, אני כתבתי ספר על הסיפור חיים שלי, אני לקחתי את זה למקום טוב, למקום של מעלה, של דבר שאפשר להרצות עליו. ואם יש לכם איזשהו רעיון, או אפילו דבר שאתם רוצים לעשות, אתם יכולים גם להתייעץ איתי. תודה, תודה רבה. בעצם המקום של הפצע הוא המקום שדרכו גם, הוא רמז אולי למקום שדרכו יכול לזרוח האור. אז אני רוצה לסכם ככה את המתנות שאנחנו מקבלים מהסיפור שלה עבור כולנו. אחד, לכולנו יש כתם, וההזמנה של החיים היא לא למחוק אותו, אלא ללמוד לחיות איתו בשלום. לבחור איפה אני ממקדת את המבט.
וזה מסע מורכב. אני חושבת שמי שבא בכלל לטיפול או לקליניקה, זאת העבודה. 2, קבלה עצמית זה לא הרגע שמפסיקים לראות את הקושי. זה הרגע שאנחנו מפסיקים להאמין שהוא מבטל את הערך שלנו. 3, אולי לא צריך לחכות שהכתם ייעלם. החיים מתחילים בדיוק ברגע שמפסיקים לתת לזה לנהל או למחוק את שאר האיכויות שלנו. נכון. לילך, תודה רבה לך על השיחה הזאת. רוצה לאחל לך הרבה הרבה טוב. תודה לך, דורית היקרה. אני רוצה ככה לברך את המרחב הזה, את כולנו, שלמרות שלא תמיד אנחנו בוחרים את השונות שהחיים נותנים לנו, אני רוצה שנצליח לבחור שהשונות לא תהפוך לכלא, אלא לשפה של הלב שלנו, להסכמה לחיות חיים מלאים מתוך חמלה לנדירות הקיימת בכולנו. שנזכור שלפעמים שדווקא במקום שבו הרגשנו חריגים, נולד האור שבאנו להביא לעולם. ואם הפרק הזה נגע בכם, אני אשמח לדעת, אפשר לכתוב לי, לשתף, לדרג את הפודקאסט. זה עוזר לעוד אנשים למצוא את המרחב של לחבק ולברך. בינתיים, מחבקת ומברכת אתכם. להתראות במפגש הבא.